כמה שבועות, כמה שתיים, שתיים שחושבים את עצמם חכמים גדולים. פתחתם חשבון עם כל יהודי ויהודי, אז נגד כולם פתחתם חזית. הדלקתם אש לא קטנה, לכבות אותה? אי אפשר. אם הם ימשיכו, ימשיכו לעשות את זה, הם יעוררו תגובות שהם לא מדמיינים לעצמם. אין סוף לעונש של מי שמטה, מי שמסית ומדיח. עונשו של כל אחד ואחד, כמו שאותו יימח שמו, אותו אחד מייסד הנצרות, אותו אחד מה שקורה איתו למעלה, עכשיו נמוד את הגמרא בגיטי מוזל, נמוד שם הגמרא, דנים אותו בצוער או תחת. חבילה של צועה, של פסולת שיוצאת מהקיבה של בני האדם, וחתולים, וכלבים, ואריות, ונמרים, רותחת, מבעבעת. שם שמים אותו, שם הוא נענש כרגע, רגע, רגע. זה חכה, את זה לא הבאתם, אה? כל הכנסיות, כל הצלבים שלהם, הצלב הגדול הזה על הארו בברזיל, מתפוצץ לבסיסים, לכל העולם, וכולם יראו את זה. כולם יראו את זה, אבל להוציא את השקר של כולם החוצה, את השקר של הנצרות הזאת החוצה, שבשם כביכול בורא עולם, בשם כביכול יש לו כתפיים רחבות, הוא לוקח את העוונות של כולם, של כולם, את העוונות של כולם הוא ייקח, שום דבר, כולכם תהיו נקיים, כולכם תבואו לשתם של גן עדן. איזה שטויות, כמה דבר בן אדם יכול להיות, כמה סתום בלום, כמה דביל ומפגר, אין מילים אחרות, בן אדם יכול להיות בשביל להאמין לשטות המפגרת הזאת.